אני מקווה שכיפרתם על החטאים שלכם בכיפור, כי הסרט הזה יגרום לכם לחטוא מחדש. הסופש עולה לקולנוע מותחן אימה פסיכולוגי בשם אגם העצמות, שכבר קיבל ביקורות מאוד מעניינות מהמבקרים שלו. הסרט עוקב אחרי סייג' ודייגו שיוצאים לחופשה בווילה מבודדת על שפת אגם. אבל התוכניות שלהם משתמשות כשזוג מסתורי צץ ואומר שגם הוא הזמין את אותה הווילה לאותו סופש בדיוק. בלית ברירה הם נאלצים לחלוק את הווילה עם הזוג השני, ומה שמתחיל בידידות בהדרגה הופך למבוך מעוות של שקרים, מניפולציות ואלימות מדממת. הסרט בכיכובה של מאדי הסון, שכיכבה בסרט האימה מורעל, הוא כולל בתוכו רגעים מעוותים, מותחים, סקסיים, אבל בעיקר מדממים. אז הסרט אגם העצמות עולה ממש בסופה שקרוב לבתי הקולנוע, ונראה לי שניתן לטריילר לדבר בעד עצמו. כתבו לי בתגובות מה אתם חשבתם על הסרט. We have this house for the weekend. We also booked this house. Someone wanted all of us here. Do you guys like to play games? Want to know what